back from the dead. היי חברים, תודה שחזרתם לערוץ שלי. אז היום אני אכתב אתכם איך יצרתי את הלוק הזה, סוג של מסכת ספיידרמן, וביחד עם המסכה הזו שהכנתי, שגם לזה יש סרטון, ואני אשים את הלינק שלו פה למטה. כן, אני ממש מקווה שתהנו, אני אוהבת אתכם. ביי! אוקיי, אז כמו בכל סרטון, אני מתחילה עם קונסילר על כל האף שלי ומטשטשת עם ספוגית, ואחר כך מתחילה לטשטש צללית חומה בהירה בשקע של העין שלי כדי ליצור טיפה תחושה של עומק, ואני משתמשת במברשת פלאפית של מורפי. אחר כך אני עוברת לצללית אדומה מט ומניחה אותה על כל האף עם מברשת שטוחה של מק ה-242. אחר כך עם צללית שחורה מט אני מטשטשת בזווית החיצונית של העין שלי עם מברשת פלאפית קטנה ויוצרת מין וי עגול כזה בזווית החיצונית של העין. חזרתי הלוך חזור בין האדום לשחור, הוספתי עוד אדום, טשטשתי את השחור עד שפשוט נהיה הצבע שרציתי, כי קצת שטשטשתי את השחור האדום טיפה נעלם, אז פשוט הוספתי אדום, טשטשתי, הוספתי שחור, טשטשתי, ואחר כך אני מוסיפה אייליינר, אני עושה אייליינר טיפה יותר רבה מבדרך כלל, ואחר כך כמובן מסקרה וריסים. אחרי שסיימתי עם הריסים אני כמובן שמה את המייקאפ והצללות והערות, אני לא הולכת להראות את זה בסרטון הזה, פשוט שכל אחד יעשה מה שהוא עושה בדרך כלל, ואחר כך אני לוקחת עיפרון לבן ומסמנת פחות או יותר איפה הצורה של המסכה ואת הגודל שלה, כדי שאני יודע איפה לצבוע באדום ואיפה לעשות את הכילופים והכל, ממש סימון דק רק שיהיה לי איזושהי מסגרת על הפנים. ואחר כך עם צבע שמן אדום אני הולכת למלא את כל הפנים, את כל האזור של המסכה. בחרתי צבע שמן פשוט רציתי שזה יהיה טיפה יותר מבריק, אפשר גם עם צבע מים ואפשר גם עם אודם. אני לוקחת צללית אדומה מט ומברשת פלאפי גדולה ופשוט בצפיחות עדינות עוברת על הצבע שמן, פשוט שהוא לא כל כך יזוז וימרח, כמו לקבע הקונסילר, ואחר כך עם צבע שמן שחור ומברשת ממש ממש דקה אני מתחילה לסרטט את הקווים. זה פשוט קווים לכל אורך הפנים שלי ואחר כך קווים לרוחב שהם טיפה יותר מעוגלים. השארתי פה בתוך הסרטון קטעים די ארוכים כדי שממש תוכלו להבין איך לצייר את הקורי הקווי של ספיידרמן. ותהיו ממש סבלניים השלב הזה כי זה די חשוב, ואני וואו זה לקח לי איזה 40 דקות, זה היה ממש ממש מתיש. ואחרי זה אני עוברת ללטקס, אני שופכת טיפה לטקס לתוך קערה וקורעת חלקים של טישו, אני שומשת רק בחצי אחד של טישו ומניחה לטקס, ואחרי זה חתיכה קטנה של טישו, אחרי זה עוד פעם לטקס וככה מסביב לכל הפנים שלי. עשיתי רק שכבה אחת של טישו כי רציתי שזה יהיה די דק, לא יודעת, האור בפנים הוא די דקיק, אז חשבתי שאם זה אמיתי אז זה צריך להיות די דק, אין בזה כל כך היגיון, אבל כל אחד שעשה מה שהוא חושב. אחר כך אני מניחה אודם אדום מט מקולור פופ, לדעתי אודם אדום מט הכי יתאים, אבל כל אחד ומה שהוא אוהב. אחרי זה אני לוקחת קונסילר ומניחה בתפיחות על החלק של הלטקס והטישו, אחרי שזה יתייבש כמובן, ומטשטשת עם ספוגית. ואחרי שזה יבש לגמרי, אני מתחילה להרים את הקצה של הלטקס מהספיידרמן, כדי שזה יראה ממש כמו אור תלוש, ואני קצת קורעת את הקצוות ומשחק עם זה עד שזה נראה כמו שאני רוצה. אני אחרי זה לוקחת ספוגית משולש חד פעמית ופשוט קורעת חתיכות מהקצה של הספוגית כדי להפוך אותה לספוגית טקסטורה, ועם צבע שמן אדום מתחילה לטשטש את הקצוות של הלטקס. ואחר כך אני לוקחת דם קרוש ומניחה בחלק הפנימי של הלטקס איפה שיש מפגש עם הספיידרמן. אני אחר כך לוקחת את הדם על המברשת ומניחה גם על החלק הפנימי של העין, איפה שגם אור קרוע. וזהו חברים, סיימנו, אני ממש מקווה שנהנתם ולמדתם משהו חדש. הוספתי ללוק הזה קוקו גבוה עם תוספות, כי זה נראה לי הכי מתאים לגיבורת על, לא יודעת. וכמובן לא לשכוח את המסכה שלנו שפשוט סוגרת כל הלוק.
זהו, אני אשאיר את כל הפרטים לכל הדברים שהשתמשתי בהם למטה בקופת המידע. אל תשכחו ללחוץ לייק ולהירשם לערוץ פה למטה, וכמובן תתייג אותי אם אתם יוצרים את הלוק הזה בבית. כן, תגידו לי מה חשבתם בתגובות, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!